יואל החמישי בערב, אווירה סבבה. אני וכמה חברים יושבים על הספה ופתאום מצלצל אליי חבר, עניתי, יאלו. חפלו. איפה? יפו. יאללה, בא מוכן, הגמונית חברמן, שמתי לו חמש כוכב, היום צ'ייסרים עליי. בא מותג, תל אביב, הכל מותר, תכלס אני ילד טוב, היא נראית לי כמו צ'ופר. פתאום היא דופקת לי מבט, נראה לי היא עושה בכוונה, בונה זאת נראית לי חריפה. אופה, מה נשמע? מה פלפלית שכמוך עושה בכזה מקום? על הנעים מאוד, בואי נתחתן היום. סתם תתקרבי, יש לי סוד, אני טיפה שיקור ואת באה לי טוב, אורגינלת יעלום. שישי בבוקר, רק התעוררתי, קפה שחור אחד והתאפסתי, פתאום מקבל שיחה מאח שלי, הלו. חפלות. בסדר, אני בא. הגעתי, יש פה אווירה, בירות בבריכה, יש פתאום בחורה, וואו, אני קצת מתרגש. פתאום היא דופקת לי מבט, נראה לי היא עושה בכוונה, בונה זאת נראית לי חריפה. אופה, מה נשמע? מה פלפלית שכמוך עושה בכזה מקום? על הנעים מאוד, בואי נתחתן היום. סתם תתקרבי, יש לי סוד, אני טיפה שיקור ואת באה לי טוב, אורגינלת יעלום. לא רואה בעיניים, שורפת בלשון, תביאו לי כוס מים, עשתה אותי אדום. לא רואה בעיניים, שורפת בלשון, צלצל 102, שרפה את המקום. הפלפלית שכמוך עושה בכזה מקום, על הנעים מאוד, בואי נתחתן היום. סתם תתקרבי, יש לי סוד, אני טיפה שיקור ואת באה לי טוב, אורגינלת יעלום. נינה נינה ננה ננינה נינה ננה ננינה נינה ננה, אורגינלת יעלום.